2013 הייתה שנה קשה. אשכרה. היה, מה זה קשה? לפעמים כאילו אתה חושב מה לעשות. תכלס, הקטע ב-2013 שזה... מה שהכי לא ברור זה שמה... השאלה מה הם עשו אז. לך תדע מה הם עשו אז. כי הייתה באמת תקופה, הייתה תקופה קשה, שלא דבר על שנה, אבל רוח הזמן, אבל ב-2013 אני צריכה באמת קשה. לך כאילו תתפרנס, לך כאילו תוציא כסף מהבנק, הכל כואב, הכל כואב. רואה את האנשים האלה שעומדים שם בתור בבנק הפועלים כשאנחנו הולכים לעמוד עכשיו, זה אנשים קשי יום, קשי יום, אנשים קשי יום, קשה להם. כל פעם שהם מכניסים את הכספובלט לבנק, אקסלים, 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 יש אקסלים, יאללה, בואו.